אני עודד מיקב אור הגנוז. התפקיד שלי ביקב זה ניהול היקב. יקב אור הגנוז נמצא ביישוב אור הגנוז, יישוב שנמצא בגליל, למרגלות המירון. היישוב עצמו הוא יישוב, בעצם קיבוץ חרדי, שהיקב הוא אחד מהמפעלים של של היישוב, ובעצם כל העובדים של היקב הם עובדים מהיישוב עצמו. אני בעצם עושה מה שהמערכת מבקשת ממני לעשות. אני במקור בכלל חקלאי והתמחיתי בגידול בננות. נכון להיום שבאור הגנוז עשיתי כמה תפקידים, בכישורים שהקדוש ברוך הוא נתן לי, שחלקם זה עבודה ניהולית, ביקשו ממני להיכנס לפני שנתיים ולנהל את היקב. ונכון להיום העבודה מתחלקת, שיהודה מתעסק בכל הנושא המקצועי של הכנת היין, ואני מתעסק היום בכל מה שקשור בניהול עצמו של היקב, מלוגיסטיקה לשיווק, לכל ה... בעצם כל העניינים האחרים של היקב. היקב לקח על עצמו מה שנקרא משימה מאוד מאוד מצד אחד קשה, מצד שני מעניינת. אנחנו ממקדים כל יין שהוא בעצם זה מכרם יחידני. הכרמים נמצאים כולם באזור של היישוב, מסביב לאור הגנוז, ספסופה, לכיוון דלתון, לכיוון המרון עצמו, חוות הנמורה. חלק מהכרמים הם של היקב עצמו, וחלק מהכרמים זה כרמים שבעצם הסכמים ארוכי טווח עם מגדלים. כל הענבים שמגיעים אלינו ליקב, הכל לפי השיטת גידול שלנו, לפי כל ה... מה שנקרא הרצונות של יהודה, שהוא בעצם גם העינן וגם הקורן. נכון להיום היקב מייצר סדרה ראשונה, סדרת עמוקה, ובעצם יינות שמיושנים כשישה חודשים בחבית, יינות יותר פשוטים. הסדרה השנייה זה סדרת מרום, זה כבר יינות שמיושנים כ-14 חודש בחבית. סדרה השלישית היא סדרת הנמורה, כבר יין שמיושן 24 חודש בחבית. בנוסף לזה היקב היום בשיטת ייצור מיוחדת מייצר גם יין ללא תוספת ביסולפית. מעבר לזה היקב מתמחה גם ביצירה של יינות מתוקים מאוד מאוד מיוחדים. יהודה למד לייצר יין, גם עשה קורס ייננות בתל חי, אבל הרבה הרבה מהידע של יהודה הוא לאורך השנים פשוט ממה שנקרא עבודת כפיים. קור, אני מקיבוץ בית זרע. אחרי הצבא עזבתי את הקיבוץ, עברתי לגליל, ומאז בתהליך של מה שנקרא החיים הובילו אותי בסופו של דבר ליישוב אור הגנוז, ומצאתי את עצמי שוב פעם בתוך רעיון שיתופי, הפעם עם מסגרת חרדית מאוד מאוד מיוחדת. הדבר היחידי שלקחתי על עצמי זה מה שנקרא עול תורה ומצוות. מעבר לזה הרבה ערכים שכמו שהתורה אומרת שדרך ארץ קדמה לתורה, קיבלתי אותם, את החינוך הזה גם במה שנקרא בקיבוץ מאיפה שהגעתי ממנו, ועליו נוספו היום מה שסממנים של תורה ומצוות. אבל מבחינת כל ההתנהלות וכל ההסתכלות שלי על החיים, שהרעיון האמיתי הוא בעצם חיי שיתוף אמיתיים ונתינה לזולת, מתקיימת גם היום באור הגנוז. זאת אומרת שכל השינוי בא בעצם ממקום של רק לקיחה על עצמי של עול תורה ומצוות. זה בעצם מבחינתי השינוי היחידי שקיים. אור הגנוז זה בעצם הקדוש ברוך הוא שברא את העולם, אז ברא אותו בהתחלה במידת הדין. במידת הדין זה אומר שהאור
מהיר, ללא כל מעצורים וללא כל פשרות. ראה הקדוש ברוך הוא שלא יכול העולם ככה להתקיים, שאדם, מה שנקרא, לא תמיד הולך בדרך הישר, גנז את האור לעתיד לבוא לצדיקים. זאת אומרת, שאדם יגיע מתוך החיים החומריים לגמר התיקון ויזכך את הנשמה שלו, האור הזה יתגלה אצלו באופן הפרטי, ומתי שכלל ישראל יגיעו לתיקון הזה בכלל, יתגלה האור הזה לכלל ישראל. אנחנו ביישוב הולכים לפי התורה של בעל הסולם, של הרב אשלג. הרב אשלג אמר, נתן פירוש מאוד מאוד פשוט, קשה לביצוע, אבל מאוד מאוד פשוט להבנה. כל עוד האדם רוצה לקבל לעצמו, יש לו רצונות, והוא מתעסק עם הרצונות של עצמו. אני רוצה עכשיו לאכול, ואני רוצה יותר כסף, ואני רוצה יותר זה, ורוצה ורוצה ורוצה. זה נקרא יצר הרע. ברגע שהוא הופך את זה להשפעה, שהוא אומר, אני רוצה שיהיה לי יותר כסף, אבל על מנת שאני אוכל להשפיע לכלל האוכלוסייה את כל מה שהם צריכים, בעצם זה הופך את הרצון לקבל לרצון להשפיע. זה נקרא יצר הטוב. ברגע שהאדם, רוב רובו, מתעסק בהשפעה, מתחיל להתגלות לאור הגנוז. כשמתחיל להתגלות לאור הגנוז הזה, הוא מקבל יותר כוח להשפיע עוד, עד שהוא מגיע למדרגה שבה אין לו כבר רצונות, כל הרצונות הפרטיים שלו הם אך ורק על מנת להשפיע. וזה בעצם גילוי של האור הגנוז.